השפע הטוב באים להציל אתכם! או, אתם כל כך מתוקים! כאלה פרוותים וחמימים! דברים כאלה לנו אין. נראה לי שאין לנו את הדבר הזה. אני לגמרי בטוחה שאין לנו את הדבר הזה. אבל אנחנו בכל מקרה נשחק. אנחנו מוכנים למשחק. במה משחקים?
شتي مخان كينا نبا את ארוחת הבוקר. הנה היא שם, התינוקת הקטנה שלי. התינוקות החדשים שלי זוללים את כל האוכל שכאן. איזה תיאבון יש להם. ואיפה רוזי שלי? לאן היא הלכה? אני אחפש אותה מחר.
לרוזי המתוקה והקטנה שלי. תישארו כאן ותשחקו, אני מוכרחה לרוץ ולטפל במשהו דחוף. אמא שלך עכשיו. את רוזי? לא. לתינוקת שלי יש אוזניים כמו לולאות קטנות ואף קטנטנצ'יק. ומה יש לך? איך תוכיחי שאת התינוקת שלי? אילו אוזניים גדולות יש לך? תוכלי להסביר לי למה הן כאלה? איזה אף גדול יש לך? תגידי לי למה הוא כזה? זה מפני שאף פעם לא הקשבת לאימא שלך. אז עכשיו תלכי ותחשבי למה התנהגת כמו חזירה כזו. קשה להיות הורה. מי בא לכבד אותנו בנוכחותו? האם אתה, אין מצב, אתה המלך? באמת? או, אני לא מאמינה! זאת לא קבלת פנים ראויה למלך? לא הגיוני שכשמלך מגיע לא יהיה קהל שיברך אותו! עוד מעלתך היקר, בוא לכאן עכשיו! תחזור בבקשה לאחור ותבוא פעם נוספת. המשכן הצנוע שלו. אני מתארת לעצמי שממש לא מתאים למלך לעשות טיול רגלי שכזה. לא מתאים למלך להתכופף ולקטוף פירות שדה. זה לא מתאים למלך. לא, ממש לא. אבל לא מתאים למלך לתקן ככה מכוניות מקולקלות. לא למלך אמרתי, זה לא מה שמלכים עושים. למלך לשפשף אפים של דובים. מלכים לא אמורים לשטוף כלים מלוכלכים. ולא מתאים לי מלכים לסדר דברים מבולגנים. אולי כדאי שתקשיב לי, אדוני. או, מה אתה חושב לך? נראה לך שבאמת הגיוני למלך לדוג דגים ולהקץ על ידי יתושים? בחופשה, המלך אריה השלישי. במהלך תקופת היעדרותי, הכתר המלכותי שלי יינתן באופן זמני למלכה מריאנה, 101.
וזאת אני? אני המלכה? אני באמת עומדת לשלוט בממלכה הגדולה הזאת. וואו! שימו לב, עוד מעלתו מינה אותי להיות המלכה האהובה. יש בכפות הרגליים שלה. אני רוצה כלי מלכותי, כלי מלכותי למלכה. אתה מעז להרים את הכף שלך? אז אני רוצה להודות לך על השירות שלך. אל ארמון! לא מתאים שלמלכה יהיה בית כה קטן. היי, רבותיי! שכל מי שנמצא כאן יבנה לי ארמון. אני מצווה עליכם. אוקיי, אתם תלכו להתארגן לקראת ארוחה בשביל המלכה. ותדאגו גם לגנים, לכלובי ציפורים ומזרקות. אני צריכה לבדוק שהכל עומד בתנאים המלכותיים שלי. אני אוהבת את החיים המלכותיים שלי. האנשים שאני שולטת בהם לא רואים כלל. לזה אני קוראת נסיעה אדירה. איזה יופי, את זה אני ממש אוהבת. אמנות נפלאה. מה שטוב למלכה, טוב מאוד לאנשים שלה. אני עוד מלכותה המלכותית. אני ללא ספק שליטה פשוט מדהימה. אנחנו מוכנים לארוחה המלכותית. היי! מה נסגר איתכם? רבותיי, זאת ההזמנה של המלכה. אתם מוכרחים לציית למלכה. בשקט? או! ממש לא מתאים למלכה לעמוד בפינה. דבר משונה מאוד קורה לי. הכוח הזה עלה לי לראש. זה לא טוב בכלל. בזמן שעמדתי בפינה אני הבנתי שממש לא מתאים למלכה להרחיק ממנה את העם שלה.
רוצה חטיפים טעימים? אז תצטרך לעבור אילוף ולמלא אחר פקודות. שב! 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 שב אומר שאתה צריך לשבת ככה! שב! או סוף סוף! ועכשיו דבר! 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 אה! דבר! רף, רף, רף! וואו! ועכשיו תביא את זה! אמרתי, תביא את זה! תביא אומר שצריך לרוץ ולהביא את זה ככה! אלו, תסתכל, זה קול! עלה למעלה.
חושבים שאני עשיתי את כל זה? לא עשיתי את זה, באמת! אתם לא מאמינים לי? הם לא מאמינים לי. אהה! תפסתי אתכם! תראו מה יש לנו כאן! הם נראים כמוני, מעמידים פנים שהם אני, ואז אף אחד לא מאמין למי שאני באמת! דרך אגב, מי אתם? מאיזה חור שחור של היקום אתם מגיעים? דוב! משהו מוזר קרה עכשיו. יידרש זמן להסביר את זה, ואין להם בכלל זמן. שאנחנו לא היחידים ביקום הזה. זה שייך לי. זה מקום ממש מלהיב. טוב, יקרים שלי, נערוך לכם בדיקה. משהו כואב לכם? עכשיו לפתוח בגדול. בוא נראה. שפתיים יש, שיניים יש. הלשון... אופס. ביחד ושתיים ואחת ושלוש ושתיים ושלוש ואחת. זה סך הכל התמודדות עצבים. Oh!
עם האמבולנס? טוב, בואו נגיב לקריאה. וואי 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 תיתה מהתרופה שאתה יצרת קדימה, קח את התרופה שלך. המטופלים היחידים שלי ברחו לי. והתרופה שלך, דוב, היא דבש.
המגוחך הזה, אבל אני לא רוצה אותו. אני חיה בחלום, צועקת כל היום, משחקת משחקים עם כל החברים. את הכללים אני קובעת, אין שום צורך במשמעת, לבית ספר לא הולכת, עוד ועוד חוגגת. מה קרה לי זה נורא, כאן רק לבכות רוצה. איך בכלל זה הגיוני? זו כלל לא אני. זה סיוט שלא קורה לי, ועכשיו אני לא רגועה. אם אוכל לחזור כאן לעצמי, אלמד שוב בנהרה. לא יהיה שוב עצלנית, לא יהיה שוב עצלנית, ויד לעזרה אושית, ויד לעזרה אושית. בת אדם אוכל להיות, בת אדם אוכל להיות, עם אבות קשה מספיק, אבות קשה מספיק. ללמוד אגיה, אפתיה, אשקיה, בת אדם יהיה שוב, וחיה כך כותב. טוב להיות בת אדם. ננסה לא לשחק בזה כמו קופים. אז בסדר, את המתנה הזאת קיבלתי. את המתנה הזאת קיבלתי. המתנה הזאת הגיעה. נראה שהכל נמצא כאן. ומה זה? זה לא נמצא ברשימה. הוא זכר אותי, הוא לא שכח. היי, תראו את זה! זה פשוט נהדר! טוב, נכון שהיא נפלאה ומיוחדת? תראו מה היא יכולה לעשות! היא יכולה לזוז ככה! יום טוב לכולם, אני משהו כה. נעים לי מאוד להכיר אתכם. היא יכולה לעשות אפילו את זה. הגיע הזמן לרקוד. עכשיו זה הזמן להציג לפנייך את הדוב. דוב! תסתכל! נכון שהיא פשוט נפלאה? מאין הגיעו כל שלוליות המים האלה? נו תגיד לי, מה קרה כאן? I'm sorry.
להיות משהו כה. היא יכולה לעשות המון דברים ממש נהדרים. לא, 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 זאת לא דרך לשחק. נחזור אחרי שתנקה ותסדר. אתה צריך להביא רובוט כמו שלי. זהו זה, היא עוזרת מאוד ולעולם לא תשתעמם. נעים להכיר אותך. נעים לי מאוד להכיר אותך. נעים להכיר אותך, רובוט. נעים להכיר אותך. נעים להכיר אותך, רובוט. נעים להכיר אותך, רובוט. זהו זה? סוף סוף נפגשתם? טוב, אז זה הזמן לרקוד. תמיד אמרתי את זה. אם תביא לעצמך רובוט, אתה לא תשתעמם לעולם. איזה יופי!
ממש מגניב! הכובע הזה ממש אדיר! תסלחי לי! תוכלי לעזור לי? ראית כובע? איבדתי את הכובע שלי, ראית אותו? תודה רבה! יש לי כוחות קסם כמו של מכשפה אמיתית. אין מה לדאוג, אין מה לדאוג. אני אוכל לסדר את הבלגן הזה בקלות. תתנהג עכשיו יפה לכובע בלי לנהוג. תסלחו לי, אבל הכובע הזה שייך לי. סוף סוף! חיפשתי אותך כובע
קטן ויקר שלי. הוא שלי, תחזירי אותו. הוא שלי, אני איבדתי אותו. ואני מצאתי אותו. אני גם איבדתי את רוזי הקטנה שלי היום. נהדר, את כאן! רוזי הקטנה שלי חזרה! סליחה, אבל נראה לי שאתה קצת מבולבל. תרשה לי לעזור לך. תודה. שיהיה לכם בהצלחה. להתראות בפעם הבאה. תחזרי לבקר אותנו ותביאי את הכובע. לצד שמאל, עכשיו לימין, לשאר, גול! נכנס, תעביר, מהלך טוב, גול! הדיסקית נכנסת, מהלך יפה, גול! לשאר, ועוד גול! וואו! בפעם המיליון, טריליון, אני אלופת הבית הזה! אם רק הייתי משחקת מול... מישהו טוב יותר. הייתי הופכת להיות אלופת היער. מי רוצה לנסות לשחק נגדי? שלום, בוא נשחק הוקי. שלום בנים, רוצים לשחק מולי? לא שהייתי רוצה לשחק מולכם. הוקי! אין לי מול מי לשחק! בוא נלך לשחק בהוקי! בוא נלך לשחק בהוקי! בוא נלך לשחק בהוקי! או, דוב, בבקשה, תבוא לשחק איתי! או, איפה? איפה אני אוכל למצוא את היריבים הכי טובים שיש? הם באמת הפכו כולם לנחלת העבר? העבר! אתם השתגעתם? אתם חושבים שאפשר לקרוא לדבר הזה הוקי?
אופס, אוקיי, אז זה לא בסדר. עצו החוצה בידיים למעלה ורק אחד בכל פעם. ועכשיו תניחו את כלי הנשק שלכם. זה הכל? אל תגרמו לי לסרוק אתכם. אתם לא יכולים לפתור בעיות בלי להילחם זה בזה? טוב, אז אני אלמד אתכם, אבל נעשה את זה שלב שלב. מצוירים בטלוויזיה. טוב, יורד שלג גם פה.
המום של המשעמם. אז אולי כדאי שאנחנו נעשה סרט. לראות את הדבר המשעמם הזה. לא! אנחנו ממש לא צריכים כזה סוג של סרט. זה טוב יותר. לזה באמת הייתי קוראת סרט נהדר. קוראת הסרט. נו נו נו, לאן נעלמו כל הדמויות המצוירות? בואו נתחיל את החקירה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אני אפתור את התעלומה על המיקרופון.